מתחילים חומש ויקרא, שלמעשה שמה זה היסוד של הקורבנות, הקורבנות שהאדם מקריב לקדוש ברוך הוא. בורא עולם נתן אפשרות לאדם, בזמן שהוא מריץ צורך להודות השם, קורבן תודה, נעשה לו נס, יש מקום שאפשר להודות השם, תביא קורבן תודה על השם. אדם עבר עבירה בשוגג לפעמים, חטא, אין לו כפרה. וואלה אמר, אני עושה מקום ששם יוכל אדם לבוא ולהביא קורבן לקדוש ברוך הוא. קורבן מלשון לקרב. החטא מרחיק את האדם. הקורבן מקרב את אדם אל בוראו דרך הקורבן. היסוד של הקורבנות צריך מקום מיוחד. בית המקדש. איך אדם חוזר בתשובה? אם הוא מתבונן, אם הוא חושב על המעשים שלו. אם אדם אין לו דעת לחשוב, הוא מעולם לא יגיע למסקנה שהוא עם בעיה נמצאת. דעת, כמו שלמה המלך פסוק, דעת קנית, מה חסרת. אם יש לאדם דעת בעולם הזה, לא חסר לו כלום. דעת חסרת, מה קנית? אדם יש לו הכל בעולם הזה. אם אין לו דעת, דעת חסרת, מה קנית? מה זה כלום? שום דבר אין לך. דעת אדם זה הכל. המדרש פותח, זה דבר מאוד מעניין. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד, לאמור. השם קרא למשה רבנו. מה זה ויקרא אל משה? מה הדגש של ויקרא? אומר רש"י הקדוש, בורא עולם אוהל מועד, היושב ומוציא קולות מיוחדים, קול גדול של בורא עולם, קורא למשה לבוא אליו. איזה קול זה? קול פשוט? קול השם בכוח, קול השם בהדר, קול של בורא עולם שיכול לפוצץ סלעים, כתוב. והקול הזה יוצא מבית המקדש, מועל מועד, מעל הקרובים, יוצא בחוץ והוא נעצר. בפנים שומעים, בחוץ הוא נעצר. מי שומע את זה? משה רבנו לבד. ויקרא אל משה, מדוע קרא לו? שמשה יכנס לבד. אמרו חכמנו, אמר משה רבנו, אני לא ראוי להיכנס למקדש. אני לא ראוי. אני אכנס בפני, מי אני בכלל? אבל אתה הרי בנית. משה יש האלוקים, משה תכנן, משה כל מה שבמקדש הוא עשה, דרכו עשה הכל. כדי פעם אדם בונה בניין, קונה אדמה, והוא המאדריכל, והוא המהנדס, והוא הבנאי, ובסוף תיכנס, זה לא שלי. אתה הרי הכל. משה אמר, אני לא ראוי להיכנס. אז מי ראוי? מישהו אחר. מה עשית? תפקיד שנתנו לי. משה רבנו, כל מה שקיבל בעולם הזה, כל החוכמה, הוא אמר, נתנו לי, זיכו אותי במינוי. נגמר, זה לא שלי. הוא לא הרגיש שאני יכול להמשיך הלאה, מגיע עלי, מי אני בכלל? סוד הענווה של משה רבנו, שהוא לא ממשיך מעצמו כלום, כי זה לא אני. מאוד מעניין. אמרו חכמנו, כשהשם אמר משה רבנו לגאול, לך תגאל אצלנו מצרים, תגאל אותם. תגאל אותם. מדרש אומר, שבעה ימים משה מתווכח עם בעולם, אני לא ראוי. אמר לו, מי ראוי במקומך? אמר לו, שלח נא ביד תשלח. כל אדם אחר מישראל ראוי ממני. שלח נא ביד תשלח. זאת אומרת, כל אדם אחר הוא השליח, לא אני. משה אמר, עשה דברים. איך אדם כזה ענק
יכול להרגיש עצמו שהשני גדול ממנו. איך? רבותיי, כשאדם נמצא בחושך, הוא מחזיק נר קטן, חושב שהוא פה נמצא עם איזה אור ענק, כי הוא בחושך נמצא. וזה סמטה אפלה, וזה יער. מחזיק נר קטן, איזה אור יש לי פה? מי שמתקרב לשמש, כל אור שיש לו הוא כלום בעיני השמש. מי שרחוק מבורא עולם, אז הוא חושב שמה שיש לו זה נקרא שלו. מי שקרוב לקדוש ברוך הוא, מי שמכיר את בורא עולם, יודע מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה כוחו יתברך. מבט כזה, יש לי משהו, אני יכול להיכנס לשמש? מי יכול להיכנס לשמש? מי יכול להיכנס לשמש? העיוור שלא מרגיש ולא רואה את השמש, הוא נכנס, הוא חושב שיכול להיכנס, הוא חושב. לכן ויקרא אל משה, משה רבנו הבין כל מה שיש, וזה לא זה סוד הענווה. אנחנו היום, אדם קצת עושה, מרוויח משהו, מרוויח, עולה כספים, או מצליח בלימוד, או בחושב אני, ואני הצלחתי, אני הגיבור, אני החכם. דוד המלך כשהרג את גוליית וניצח אותו, זה משהו פלא גדול. מה אמר דוד המלך? אתם שרים לי מי אני בכלל? שירו לו, זמרו לו, רק בעולם הוא הכל. אני סך הכל בובה קטנה, קטנה לא עושה כלום. איך אומרים? לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד. גם כשהאדם זוכה להגיע למשהו רוחני, זה לא אני, זה אתה, הכל שלך. החוכמה היא לא שלי גם כן. כלום לא שלי. מי שמרגיש ככה מגיע לכל. לכן כתוב, ויקרא אל משה. משה לא נכנס. לא, אני לא ראוי. זה דעת. זה הפתיחה לבית המקדש. זה הפתיחה לסוד הקורבנות. זה דעת. תדע איפה אתה נמצא. ויקרא כתוב, א' קטנה. ויקרא, תסתכלו בתורה, א' קטנה, א' זעירה זה נקרא. למה? למה א' קטנה? אמרו חכמנו, מה משה רבנו, אני אכתוב על עצמי, חשוב, ויקרא קריאה? קריאה זה דבר חשוב, אני מכובד. מה פתאום? אני לא רוצה שיחשב כויקרא אל משה. אז הוא צמצם באות א', כאילו ויקר מלשון מקרה. במקרה השם קרא לי. תראו את הענבה של משה רבנו, עד כדי כך. חז"ל אומרים, מה זה ויקרא? בלכי השרת כתוב, אמרנו מלכי השרת בפסוק, וקרא זה אל זה ואמר. כמו אצל המלאכים, וקרא זה אל זה ואמר, כך ויקרא אל משה. כך אומר חז"ל. בואו נחשוב דיקה. מה נקרא, למה כתוב אצל המלאכים, וקרא זה אל זה? מה זה קרא זה אל זה ואמר? אמרו חכמנו, המלאכים נותנים כבוד לשני, תתחיל אתה לפניי. מה זה המלאך? הוא משבח את בורא העולם. משבחים אותו, לא? משבחים את בורא העולם. אז כל אחד אומר, לא אני ראוי לשבח, אתה לפניי. והשני אומר, אתה לפניי. וקרא זה אל זה. כל אחד השני מכבד. כמו שמלאכי השרת מכבדים אחד השני. כך כתוב כאן, ויקרא אל משה, השם משתמש בלשון ויקרא, כמו וקרא זה אל זה, ואמר, מכבדים אחד השני. לא הבנתי. המלאכים באותו מידה, שתיהם מלאכים, אחד השני מכבד. כאן זה בורא עולם. כאן זה בורא עולם במשה רבנו. מה שייך לייחס ויקרא אל משה, כמו וקרא זה אל זה, ואמר. זו שאלה עמוקה טיפה, אבל בואו נבין. איך אתה משווה בכלל מלאכים אחד השני באותו למידה לבורא העולם והאדם? יש סיפור בגמרא. אחד מהתנאים קוראים לו שמעון בן שטח. בישיבה שלו פתח ישיבה, תלמידים, יש להם הוצאות וכו' וכו', תנא גדול, תנא חשוב. פעם אחד הוא צריך לקנות איזה חמור ועגלה על הישיבה שיהיה לו, קנייה.
זה היה פעם הרי הרכב מסחרי של פעם, כן? זה היה. נו, חיפש איזה חמור טוב, מצא אצל ערבי אחד. בא אליו, ראה את החמור, חמור גדול, מוקף, כל מה שיש לו. הוא לא רב, תראה, אני לא רוצה לקנות ממך חמור לבד. כל מה שעליו אני קונה, את העוקף, את המשת, כל הדברים הנוספים, אני אין לי זמן לחפש לך כל מיני פריטים קטנים. הכל, עשרה את העבילה. בסדר, קנה ממנו. את החמור, באים לישיבה, אומרת הגמרא, פתאום התלמידים רצים לרב, כבוד הרב, ברוך השם, מסל טוב, מה קרה, אומר להם הרב? קנו חמור, בסדר, אבל מה קרה? לא החמור. אומר לו, כבוד הרב, זכינו. מה יש? הורדנו את העוקף, את החבלים, את הרסן, ומצאנו תחת העוקף למטה בפנים איזו חבילה סגורה, פתחנו אותה, יהלום יקר, יהלום. מה קרה? האבי הזה כנראה מכר את הרכוש שלו, והיה לו איזה יהלום יקר, שם זה שם. כבוד הרב, על פי ההלכה, מציאה שלנו, הרי אלו שלו, של גוי, איזה יופי. ועכשיו אמרו, כמה זה שווה? אולי הרבה כסף. לבנה בניין חדש לישיבה, יש לנו אוכל מספיק, גמרנו מסודרים, לא צריכים מגביות. הנה, בעולם שזה חמור, ויש עליו את הכל גם כן. הכל יחד, גם חומריות כנראה ביחד יש. הרב מסתכל, אמר להם, לא, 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 לא. מישהו איבד, לא. הרבי הזה זה הרכוש שלו. אמר להם, חמור קניתי, מרגלית לא קניתי. לכו לקרוא לו שיבוא לכאן מיד. שיבוא לפה. מתפלאים מה קרה. טוב, תלמידים, שתי בחורים מהישיבה, מהקיבוץ כאן, כן, המבוגרים, הלכו לערבי הזה, שהמוכר, ראו אותו שם משתולל, צועק, מה יש לך? עזבו אותי, מה יש לך? מה? עבד לי משהו. מה נאבד לך? מחפש בסערות שלא תולש. מה נאבד לך? נאבד לי מרגלית, יהלום. אמרו לו, בוא, הרב רוצה אותך. בוא, אתה מדבר איתו. למה? אתה בוא תראה. הוא מגיע, כל כך לא סוער, בוא תשב, תשב. אומר לו הרב, תגיד לי, מה יש לך? תראה, כבוד הרב, אני לא מבין. זה היה לי יהלום מאוד יקר, ועבד לי. כן, כמה הוא שווה? מה, אני אגיד לך, כבוד הרב, הרבה כסף, יהלום כחול כזה, מבריק, ואז זה שווה מיליונים. לא יודע מה הייתי עכשיו. הרב מוציא את החבילה, תפתח. לא מאמין. קטעת החבילה, הוא רואה שם את היהלום שלו. אמרו לו, קח, זה שלך, נכון? קח. מסתכל, לא, רגע אחד, תיקח, זה שלך. הגוי לקח את זה וצעק צעקה. אמר, ברוך אלוהי שמעון בן שטח. מה צעק הגוי הזה? צעק הגוי, ברוך אלוהי שמעון בן שטח. תהיה לפקוט. מה קבל בזה? אמר לו, ייתכן בן אדם בעולם כאן שיש לו אפשרות לקבל ויש לו ביד יהלום מרגלית שווה הרבה כסף והוא מחזיר את זה לאחרים? היום גונבים מאחרים. פה הוא רואה תופעה שבן אדם מחזיק ביד שלו דבר עצום, יש לו הכל והוא בשמחה מחזיר את זה. זה בן אדם או שזה משהו מעל הבן אדם? כנראה יש פה חינוך אחר לגמרי. יש פה חינוך של אלוהי שמעון. יש בורא עולם שככה אמר, אנשים כאלה הם מקדשים שם שמיים. אז בן אדם שעושה מעשה של קדושה, זה לא הוא עושה לעצמו. הוא מראה שהוא מקדש שמו יתברך. ונקדשתי בתוך בני ישראל. יהודי שאומר, אני לא נוגע בגזל, לא נוגע. זה לא שלי, זה לא שלי. היי, העולם לא מבין, יש פה דבר אחר. אין פה גוף, יש פה אלוהי שמעון בן שטח. וכל
ככה בעולם מתקדש. אנחנו עושים רצונו, לא נוגעים. אדם שלא עובד בשבת, לא עובד בשבת. אז הוא בשבת לא עונוג, לא עובד. אני פה לא נוגע באיסור הזה. בשר וחלב לא נוגע. זה לא אוכל את זה לעולם. לא מתקדש מו יתברך. אשתך אסורה לך, לא נוגע בה, נגמר. אין פה, עומדים עליך פה בשוטרים מסביב, כלום, אתה לבד. זה לא נקרא קדושה של בן אדם. זה הנשמה של האדם שמתחברת אל בורא העולם. היה פעם אחד מדולי רבני ירושלים. היה מפורסם, כולו עשה בקדישה, הרב אלפנדרי עלה בשלו. מה, קדוש העליון היה, קדוש, קדוש. נפטר בגיל 116 נפטר. לא רק הגיל שלו היה, גם יש מבוגרים ולא עושים כלום, אבל הוא היה ענק היה, צלול, גאון אדיר היה. נסע פעם חוץ צריך לעשות, נסע בשביל מקבית הישיבה נסע. מקבית הישיבה נסע. והרב מגיע, שם יודעים שרב גדול מגיע, מה? מגיע תור אנשים מסביב, והרב מברך את האנשים, ברכות, כל אחד, ברכה משל ילדים, פרנסה וחרב. מה עשיר גדול? אתה מכובד. שואלת השמש, כמה הרב צריך בערך כסף לאסוף? כמה? כמה הוא חושב לאסוף? 100,000. אין בעיה. חזר בחזרה, ספר בשולחן 100,000 תומה, זה אז כסף טורקי, כן? שם לו בשולחן ככה. ישר מהדפוס, מגוהץ, חבלות, 10, 10, הוא שמח, שמח. ככה כולם צריכים עד, אשריך איזה זכית. לתת 100,000 לשולחן. הרב הסתכל ולא מגיב כלום. טוב. הלך, העשיר הזה, אמר הרב אל השמש בו הנאה. קח את כל זה שיש פה מיד בשקית, שקית של השפעת, קח. תחזיר לו את זה בחזרה, את הכל. אני ממנו לא אקח אגורה אחת. התפלאו, כבוד הרב, למה? זה לא מזויף. זה כסף. הרב זה מזומן. למה לא? אני מריח שהכסף הזה יש לו ריח של ריבית. ריח של ריבית. אני מריבית זה איסור דאורייתא. איסור מהתורה. והגמרא אומרת מי שמלווה בריבית, זה אחד העבודות החמורות הקשות. אני בריבית לא נוגע. את הכל להחזיר לו בחזרה, את הכל בחזרה. השמש לא הבין על מה הרב מתכוון. הוא אומר, עשיתי בירור קצר לראות מה האדם הזה, לראות מי האדם הזה בדיוק, והתברר שהוא אחד המלווים הכבדים בשוק האפור. מלווה בריבית קצוצה. אומר הרב, אני בזה לא אגיע לעולם, לא אנגע בזה, לא רוצה לנגוע בכסף הזה, לא אנגע. רגע אחד, יש פה שיקול, לא? ישיבה, מוסדות, צריכים, נכון? קח ממנו חצי, תעשה לו תיקון אולי, כל היתר. מי שקרוב לבורא העולם, לא אנגע בכלום. מה יהיה לך? הוא ייתן לך, הוא מבין לך. אתה חושב שהוא מביא לך? אתה מדמיין שהוא ייתן לך? אם תרצה ללכת בהתר, תקבל בהתר. לא תקבל באיסור. פה מתגלה בדיוק אם אדם קשור לקדוש ברוך הוא או שרחוק. מי שרחוק אז לא רואה כלום. לפני כשנתיים וחצי בערך בישיבות בארץ פה בעיה קשה. איזה בעיה. למדו טוב. למדו מצוין בישיבות. אבל התקציב הכלכלי כמעט שם לאפס. אין. כאן בארץ היה קשה הכסף, חוץ ארץ, אנשים קרסו, כך היה מהתקופה שמש בישיבות אפילו צמצמו באוכל. תבינו טוב, בצהריים לכו לבית, אומר לבחורים, כן? לכו לבית. היה מצב קשה מאוד, היה מה? חירום. הגיע כנרת לקו האדום. בישיבות פשוט לא היה כמעט מה. ולומדים, בבחורים, ואין. היה מצב קשה מאוד. הגיע חוץ לארץ השמועה הזאת, שפה בארץ, פה המצב הוא לא קל, לא קל. עשו אסיפת חירום, כמה אנשים חשובים באמריקה. חשובים מאוד. יהיה פה יהודי אחד מפורסם מאוד. מפורסם מאוד. הגיע פה עשיר מאוד. מפורסם. בא לרב שטיינמן.
אפשטיימן הרי הוא ראש ראשי הישיבות, הכל דרכו עובר. כן, בא אליו, ככה עם פמליה שלו, כן? הוא שמח, כבוד הרב, תראה, הכאב של הישיבות נגע לנו אל הלב, עשינו אסיפה גדולה מאוד, והחלטנו לעזור לישיבות, להציל עוגן הצלה. הוא אומר לרב, ואני שם לרב פה צ'ק בנקאי בסכום של 100 מיליון דולר. לא הרבה. אבל זה קרן לישיבות. נותנים את זה במזומן לרב, צ'ק בנקאי, 100 מיליון, שלב א'. ופחלו תוכלו בינתיים הישיבות לצאת מהבעיה שיש לכם. הרב לא קפץ ורקד מחכפיים. טוב, נו, נו. אולי שזה רב, אנחנו רוצים לרב בקשה קטנה. יש תנאי אחד שרוצים. מתנים תנאי לקבלת הכסף. ולא, מה התנאי? שאתה כבוד הרב תכריז, תוציא הוראה ממך, ששעה אחת ביום, כל הישיבות בארץ, שעה אחת ביום, יפסיקו ללמוד תורה וילמדו דברים אחרים. לימוד חול, שעה אחת ביום. ואנחנו נסבסד את המורים ואת הספרים, את הכל עלינו. אמר לו הרב, קח את הכסף הזה שלך מיד, חפש לך מקום אחר. מה? ולא מקום אחר שישמעו אותך. אמר לו, אתה חושב שאני אפסוק שעה אחת לא ללמוד? אמר לו, אם בתורה שלנו אות אחת חסרה, זאת אומרת, זה פסול. אות אחת, מי שיכול לגרד אות, לגרד אות אחת בתורה, אני שעה אגיד אני אפסול. אמר לו, רגע אחד, מי יציל את הישיבות? אמר לו, אתה תציל, אתה חושב, אתה תציל, מי אתה בכלל? מה יהיה? זה העניין שלך? יש בורא עולם. יש בורא עולם שוב. אתה חושב להציל. אתה תיתן. לך למקום אחר, אבל מהר. חפש לך אחרים שחפשו, יסכימו לחבר אותך. מה יהיה? רבותיי, איזה עשיר בעולם, איזה עשיר מולטי מיליארדר בעולם שיכול להגיד לך על עצמו שהוא ישן בלילה והוא יקום בבוקר. מי יכול להבטיח שיקום? מי? מי יכול להבטיח שלא לו מחר מחלה? מי יכול להבטיח? אדם חי בדמיונות. אדם חושב שאני נמצא, יש לי פה, ואני כאן 100 שנה חי על בטוח, בלי שום קופת חולים. אתה יודע מה יהיה עוד דקה? הגמרא אומרת, אדם שמתגאה, אמור לו, יתוש קדמה, יתוש קטן, יכול לקסר במוח, יעשה לך מה שהוא רוצה. יתוש קטן, והרופא יגיד, משהו בדם לא בסדר של המרקיעה, והתחיל לחפש את עצמך אחר כך. לא כסף ולא חוכמה ולא כלום לעזור לך, יש בורא עולם. והאדם חושב שאני עוזר לו, אתה עוזר בורא עולם, יש לך זכות, נותנים לך זכות להתקרב אליו. זה משה רבנו אמר, אני אכנס, זה שלי, לא שלי המקדש, עד שקורה לי. לכן אמרנו ככה, כשבן אדם רבותיי מתגבר על עצמו, ומקדש שם שמיים, רואים באדם הזה את בורא עולם רואים. זה קרה זל זה ואמר. שנה שעברה הגיע לרבי אלישיב בירושלים, יהודי, מכובד, מבוגר, אני מכובד עם פאות, ככה זקן, מילד בן 3, רוצה ברכה מהרב. תן ברכה לבן שלו. נוהגים לעשות את החלק בגיל 3, ספר את השערות הילדים. תראה, חמוד קטן, בני הבית נורא התרגשו, אמרו לרבי אלישיב, כבוד הרב, תראה. תן לו ברכה מיוחדת, זה אדם מיוחד. מה? אדם מיוחד? אמר להם הרב אלישיב, מה מיוחד שבו? באים פה הרבה לברכה, כן? מה מיוחד שבו? אמרו לו, תספר לרב, אבי הבן, תספר לרב, מה אתה עושה כאן? אמרו לו, כבוד הרב, תראה, לפני 6 שנים, הייתי צריך כאן בערב פסח. הוא מספר, לפני 6 שנים, הייתי פה אצלך בערב פסח. אמרו לו, וכן, ומה? והרב מכר את החמץ, הוא נכון? ואני הייתי הגוי, את החמץ קנה ממך. הגוי, גוי. וכבוד הרב, וראיתי את הרב, איך מתנהג,
איזה כבוד, איזה שלווה. והכל ככה בצורה נכונה, הכל בצורה נכונה. את החמץ קניתי, אבל נשארתי כולי חמץ אחר כך. הייתי לחשוב, איזה אומה זאת, איזה עולם זה? אמר לו רב, מוצא פסח, עשיתי בו חמץ. והחלטתי להתקרב ליהדות. מהגישה שלך בערב פסח, קירב אותי ליהדות, ואני כבוד הרב התגיירתי. נסעתי אישה מירושלים, וזה הבן שלי עכשיו, שש שנים, כן, בן 3, יוצא ברכה ממנו. כולם שם עזו לדמעות. מה רואים? אתה נתקע למישהו, תנסה לקדש שם שמיים. שיראו בך, לא את האדם שבך, את בורא העולם שבך. שיראו בך את האלוקי שבעומש אתה. אני צריך לדעת איך הוא מדבר, דוגמה. אדם בעלה בשבת, דוגמה עם אשתו, אני לעזור עם אשתו. אדם לומד, שומע שיעור. צריך לבוא לבית להתנהג אחרת, כן. צריך רגוע, יותר מסודר, לא לצאת מהאיזון שלו. פגעו בך, אבל אל תגיב. שלום בית זה מעל הכל. רבותיי, הגמרא אומרת שאדם שמתגרש, מזבח מוריד עליו דמעות. מזבח. מוריד עליו דמעות. אם אדם חושב על זה ככה, אז הוא יחשוב, אני אפגע באשתי, שלום. אם הגמרא אומרת שהבחד, איש ואישה, שלום ביניהם, שכינה ביניהם. אז אני אפגע בשביל כמה דברים, בשכינה הקדושה. מי שרחוק, חי עם עצמו לבד, הוא חושב שאני עושה לה טוב. אני עושה לה, היא ממני מתפרנסת, אני זן, הוא מפרנס, הוא מחלקן. אם לא הייתי אני, איפה היו הם? כך אדם חושב, זה צערה אומר לו ככה. רבותיי, אדם שיודע שהכל מהקדוש ברוך הוא, מה אתה מנסה להיכנס לצור? הרי בעולם הכל עושה, הכל עושה לך את הכל. אם זה שלך, שלך, אז תוריד את הראש. היה פעם מעשה פלא גדול. יהודי אחד עשיר, יהודי אחד עשיר. גר באחד העיירות. יהודי מכובד ונחמד. נתן לו עוזרת בית, מבוגרת, לא צעירה, כן, אבל מבוגרת בנפש שלה, כן? ככה זזעת שהולכת כל הזמן. הייתה מאוד מאוד ככה מסורבלת. והוא תמיד שידר, יש לו כספים ויש לו הכל. יום אחד אמרתי, תשמע, היא שמעה שהוא מדבר על פניות, על נכסים, על דברים. יש הגרלה של פייס, פעם בכמה זמן. אמר לו, תעשה לי טובה, תקני לי גם עולה הגרלה. תקני לי הגרלה. תן לי הגרלה. אולי נזכה איזה פעם, שנתיים, תהיה להגרלה. טוב, כאן הלאה, הביא לדע כרטיס, את המספר השתם אצלו. מעשה שהיה. אחרי שנה, אשתו לא רגישה טוב. אשתו לא רגישה טוב, לאט לאט לאט, חום גבוה, סיעודית, השם ישמור נפטרה. טוב. האישה נפטרה, הוא בתקופה ההיא לא עבד, ירד גם מנכסיו. השם נתן, השם לקח. פשוט נשאר בלי אישה, אלמן בלי כסף. אבל בחוץ הוא יודע שהוא עשיר. מה לעשות? לפרסם, להגיד, לדבר, נראה מה. פתאום הוא שומע שעשו את הגרלה. רץ לארון, מוציא את המספר לראות מה זכה, שלו, אפס. משהו קרה כרטיסים לא צקדו. אבל מה? כרטיס של העוזרת זכה מספר ראשון. או-הו, 10 מיליון. והיא עשירה עכשיו. ומה אני אעשה? אם אני אגיד לה שהיא זכתה, טוב, זה בעיה. לא להגיד לה, רגע, יש תוכנית. תשמע רעיון דיר. אני אתחתן איתה, אציע לה נישואין, הרי רווקה. ואני אזכה בכסף שלה, אני בעלה הרי. אבל היא לא מתאימה לי, היא מגושמת, היא נראית לא טוב. על כל פסעים תכסה כספים. קיצור, מה יש? אני אטפח אותה, אין הרבה כסף, כן? שיש כסף בראש, יחליט בקיצור, כמה נראית גבוהה, מגושמת ולא מתאימה לו, הכסף יגביע אותה, יצמצם אותה, בקיצור, דמיין לו שהוא חייב, איך עושים את זה עכשיו? כרטיס נמצא אצלה, כן? הלך השטרן, תשמע.
תציע לי נישואין, קח ממני כסף, תציע עליי שאני רוצה לתת, אני מוכן, תן איתה. שאתה מעשית שלא בא אליה, תראי, איך היה בא לבית, אדם יקר, איזה אישה הייתה לו עליה שלום, בן אדם יחמל וטוב, טוב לב. את יודעת, תראי, הוא טוב לב, הוא גם פתוח. עכשיו הוא לבד, אני מציע הצעה, אולי את מסכימה שאני אציע לו אותך? הלוואה, אני הסכימה. היא הסכימה, קיצור חתן, חתן העשיר לעתיד גם הסכים. קיצור עשו חופה, נפגשו ביניהם פעמיים שלוש, חתונה, ברוך השם העיר קצלה ושמחה. עכשיו מגיע הזמן הפדיון של הכסף. בא אליה שרית, היא אומרת, אה? מסכנה. תראי, את זוכרת, מה? שלפני כמה זמן, כמה חודשים, קטי, קטי איזה כרטיס הגרלה? אותו כן, בטח, בוודאי, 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 בטח מה. מה עם זה? היי, מה אני אגיד לך, אומרת לו. מה איפה כרטיס? הבאת זה לאבא שלי, אומרת לו. אבא שלי מכר את זה למישהו. קרנו, מכר את זה למישהו, יש לכן שלו. מה? לא אצלך? לא, לא אצלי. בכלל, זה כאן כמה שקלים, מה? הוא נשאר פתאום, רגע אחד, אלמן, נשוי עם אישה מאה, אלמן עוד פעם, אלמן פעמיים בחיים שלו, אשתו דותי בכלל שלו, בכלל לא חשב, ואני מרוד, בלי כלום. הלבין ככה, לא יודע מה לעשות. טוב, לא, לא, בסדר, בסדר. בבוקר קם, הלך לרב, עוד הרב, מה אתה רוצה? תציל אותי. תשמע, אני התחלתי את זה בשביל הכסף, כן? כרטיס שיש לה, ופתאום מתברר שאין לה כלום. מה אני עושה עכשיו? צריך גט דחוף. הרב, אין לי זמן, לא יכול לראות. די, חמצן, אל תגרש אותי ממנה. בוא לא שב, שב. תחשוב, מה עשה הקדוש ברוך הוא? היא הזיווג שלך. היא משמיים, אשתך צריכה להיות. משמיים. בעולם עשה ככה. אשתך נפטרה מהעולם. שתר, אתה אלמן. תלך לחשוב שהכסף נזיל. שהיא עשירה. אם היא אומרת, הכל השם עשה, ואתה רוצה לבוא נגדור, זה שלך. תשתוק, תשלים. תשלים מה שנתנו לך משמיים. אתה לא ריד השם. רבותיי, כל אדם שמסתכל על החיים שלו, בזיווג שלו, בילדים שלו, יראה יד השם. אם זה יד השם, אז למה אתה מתנהג אחרת? למה אתה חושב מצבים לא נכונים? למה אתה חושב שאני אשת את הגורל? רואים בהתנהגות שלך, הרי פגעו בך. רגע אחד מגיע לי. מרן החידה כותב, ראה שתי אנשים רבים ביניהם, אחד פגע בשני, צעקות פגע בו. הנפגע אמר לה, פוגע, אני מוחל לך, אני סולח לך. ולמה? למה אתה מוחל לי? אמר לו, תראה, אם אתה כועס עליי, ואני כועס עליך, שתי יהודים בכעס, השכינה גם בכעס, בעולם גם יצא בצרות. למה אני אגרום שהשכינה תהיה בצער גלי? אני מוחל בגלל השכינה, בורא העולם שלו בכעס. ממרן החידה, שמעתי את זה, והנה אני עד מאוד. שבן אדם מסתכל, לא אני ואתה, אני ואתה זה אני והוא, אני בעולם יחד, אני באושרה. החפץ חיים, פעם מישהו גנב לו משהו הבית, גנב לו, הוא היה לך בספרים, עם כסף, יהודי אחד בא, גנב לו, רץ. בנבא, מהחפץ חיים. הוא רץ אחריו, החפץ חיים. אני מוחל לך. הגנב הזה התפלא, ברכות עוד, כן, כמו הבנים, ברכות. אני מוחל לך. אז הוא נעצר. ולמה אתה מוחל לי? למה קרה? אני גנב. הוא נכון, אתה גונב ממני עכשיו. זה עבירה חמורה מאוד. גניבה זה לא תגנוב. מי יודע, תחזור בגלגול. בגללי, יהודי, יחזור בגלגול, אני מוחל לך. בסוף הוא חזר גלגול עוד פעם. חזר בתשובה בחיים שלו, עד כדי כאן. השאלה היא, רבותיי, מה האדם מסתכל? כאן כתוב, קורבנות. אדם, כי יקריב מכם קורבן השם. מה זה מכם? תעזוב את הקורבן. תקריב את עצמך, תקריב. אדם, כי יקריב מכם קורבן לשם. מה זה מכם? עצמך תקריב. שבן אדם מתגבר ולא כועס. אדם עושה שלום בית. אדם מבטר, זה 1,000 קורבנות. תביא קורבנות, כבשים ופרים, ותשאר אותה כמו שאתה אותו דבר. זה לא שווה כלום. תביא קורבן לשם, אתה נשאר אותו גרוע. מה עשינו? הרמב"ן כותב, מה זה קורבן? צריך לחשוב, מה שעושים לבהמה, סודך. זה קורבן. צריך לחשוב. שוחטים אותה, את העור של המורדים, זורקים אותה. מה שעושים לה, עושים לך.
וזה מחזור אותך בתשובה. זה קורבן. אדם, כי יקריב מכם, מכם, את עצמכם תקריבו. וזה יותר מאשר הכל. מי שיודע בספרים קדושים, מי שיודע אם הוא מוותר, אדם שוותרן, לא לוותר למי שאתה לא יכול. מי שאתה חושב שאתה יכול. אתה יכול עליו, תוותר לו. זה גדלות. בבית, אשתך, שאתה חושב שאתה הבעל הבית הגדול, שצעק ועמדו דום, אם אתה פה מוותר, אתה רואה את השכינה. אבל לוותר לאחד שהוא עליך, כן? אם לא אחלוק אותך, אם לא מוותר אותך. לכן החוכמה היא הגדלות לוותר אדם שאתה חושב שאתה יכול, אדם כיקרים מכם. דבר שני, היום אין קורבנות. אין קורבנות. יש מידות. מידות. עוד דבר יש, רבותיי. מקום קורבן. תפילה. שחרית, מנחה, ערבית, כל מיני קורבנות. יש עוד דבר אחד. דוד המלך תיקן, שהאדם יברך כל יום 100 ברכות. 100 ברכות השם. איך לברך? רבותה די הברכות, אדם מתקרב אל בורא העולם. אתה אומר, אורך את השם יקבל לך עולם, בורא פרי העץ, הוא ברא את העץ. אתה אומר, בורא פרי אדמה. אתה אומר, המוציא לחם מן הארץ. מה זה לחם? מה, צומח לחם בארץ? לא יש דבר כזה. הוא צומח חיטה, לא? מה נוסח מוציא לחם מן הארץ? מוציא לחם? מוציא חיטה מן הארץ. מה זה מוציא לחם מן הארץ? הגמרא אומרת, לעתיד הבא זה בקרוב, זה לא הרבה זמן. תגיע הגאולה, יש מאוד ביאור יפה איך העולם ייראה. איך? איך העולם ייראה, שהמשיח יגיע, הכל מסודר. אחד על אחד. וכתוב בגמרא, עתידה ארץ ישראל, להוציא מהאדמה גלוסקאות וכלי מידה. מה פירוש? מה זה גלוסקאות? יוציאו עצים שעליהם יהיה כל מיני סוגי לחמים. בגטים ארוכים, קצרים, לחם מלא, לחם קל, כל הסוגי לחם, מה שאתם רוצים, הכל. בחצר אתה מבקש הוראה, אתה רוצה לחם קימל. קימל, כן? כל מה שאתה רוצה. יצא לחם. המוציא לחם, וגם מה עוד? מה זה כלי מילת חליפות? לא יהיה, לא יהיה בגיר, כי אני חליפת עצים, אבל היצרן. אבל, יוציאו, למה? הכל מוכן יהיה לך. אז מה זה מוציא לחם? אנחנו מכוונים בברכה, לא על עכשיו, על העתיד לבוא. מאמינים, זה מוציא לחם מן הארץ. אתה מאמין שמוציא לחם, בוא למחצית הכל מן הארץ. תקנו חכמים לברך 100 ברכות כל יום. מי תיקן לזה? דוד המלך. תו בחזל, היו מתים כל יום 100 חיילים בעם ישראל, השם ישמור ויציל, מתים כל יום, עשו בדיקות דם, כל מה שיש, לא מבינים למה. כולם בריאים, מתים כל יום 100. תיקן 100 ברכות, הפסיקו למות. דיברנו פעם ברחבה למה זה, למה 100 ברכות כנגד הפסקה, מה הקשר ב-100 ברכות? פשוט, ידוע שהכוח הרע בעולם, תקראו בספרים, כוח הרע בעולם, יש לו מספר, ספרה 400. למה? ויבוא עשיו, ו-400 איש עמו. אמרו זה נקרא עשיו הרשע. ולמוות נגמר בתף, תף זה 400. 400 זה כוח הרע בעולם, מבואר. אתה אומר, יהודי מברך את השם, מברך, ברוך אתה השם. שם השם, אתה אומר, אתה קורא לו, ברוך אתה השם, א', ד', זה 4 אותיות, נכון? שם השם הוא 4 אותיות, שם השם. 100 פעמים ברכות ביום, אתה מברך 100 ברכות, אתה מגיע ל-400 פעם את שם השם באותיות. זה כנגד 400 פעם שהסטרח, ואז זה נעצר. אדם צריך להשתדל לברך 100 ברכות. בשבת חסר, עשו חשבון, כן? חסר 20 ברכות בשבת. למה? כיוון שאין 18 בתפילה. אין 18 ברכות בתפילה, חסר. שחרית חסר, מנחה, ערבית, חסר ברכות. יש רק 7 ברכות בתפילת 18. אין 18 ברכות. אז איך משלבים את זה? או תשמע מהחזן שהוא מברך, תענה אמן. או, אם אתה לא יכול, אז מוסיפים פירות. פרי העץ בשבת, עוד פירות, כן? או ברצה מסמים. הברכות הנוספות, זה כדי להשלים את 100 הברכות. אז זה כתוב בסוג. האלף לך שלמה. מה זה אלף לך שלמה? כתוב שכל ברכה, אדם מברך, עליו 10 זהובים. 10 זהובים. כל ברכה 10 זהובים. 100 הברכות זה 1,000 זהובים. האלף לך שלמה. בשבת חסר 200, 20 ברכות. ו-200 לא נותרים את פריו. את הברכות.
פיריות, תשמע אותה, בפרעית או פרדמה. אם אין לך אפשרות, יושבת בגנים, כן? זה פסמים, נכון? אם אין לך את זה גם כן, חייבים מקשיבים לכל לך. תשמע, אם מישהו מברך ואתה תכוון על הברכות גם כן. בקיצור, יש כאן סדרה יפה מאוד, יש לי מהברכות. הרמס פה. אדם כי הקריב מכם, זה המילה מקם. מה זה מם קוף מם? מם 40, כף 20, 60, מם 40, 100 בדיוק. אדם כי הקריב מכם, 100 ברכות זה מילה מכם. אדם את עצמו מתקרב. אמר לי מישהו פעם, הוא שמע את רבי רפאל ברטולדנו פעם. מברך ברכת המזון, מברך. איך? שומע את הרם, מברך מילה מילה. לאט לאט. רבותיי, חזר בתשובה. אדם מברך ברכות לבורא עולם. לא למהר, לאט לאט. אדם כי הקריב מכם, זה הקורבן השם. זה הקורבן השם. פרט עכשיו, חודש ניסן, יש מצפה, חודש ניסן, לברך ברכת אילנות. חודש ברכו כולם, מי שלא יכול וחלה, כל חודש ניסן. יוצא בחוץ, רואה אילנות טובות, רואה אילנות, שתי אילנות שיש להם מוציאים, לא פירות, מוציאים רק את הפרחים, מברך ברכת אילנות. מי שיראה שעושים את זה, באים ברוב עם מעדת מלך, מברכים ברכת אילנות. יש גם כן נוסח מה להגיד, אומרים קדיש, אומרים קדיש. בתוך השדה אומרים קדיש. על מה קדיש? על מה קדיש? כתוב בספרים רבותיי שבכל פרי שאתה רואה אותו, יש נשמה שהיא מגולגלת לפירות. יש נשמות בעצים, מגולגלים. הקדיש שאומרים אותם שם בשדה, זה על הנשמות האלה שנמצאים שם. אתה מברך ברכה, אתה מקרב את הברכה אליך, אדם כי יקריב מכם קורבן השם. רבותיי, אנחנו מתקרבים עכשיו, עוד מעט משהו ככה, כבר. לקראת חג הפסח. מה זה כל ההגדה? מה זה כל ההגדה? זה להודות לבורא עולם. להודות ולהראות שהוא בעל הבית והוא הכל. תראו, משה רבנו, המנהיג במצרים, הוא היה נואם מיוחד, יכל לדבר, כתוב בחז"ל, בתורה אומרת, משה רבנו, כבד פה וכבד לשון. לא יכל להוציא משפט שלם, לא יכל להוציא כלום. משה רבנו בעצמו, המנהיג להוציא את ישראל מבצעת במצרים, לא יכל לדבר. להגיד לך, תדע לך יהודי, שאם העולם רוצה להראות שהוא עושה הכל, לא תגידו שכנע, הרבה התגיירו בגלל שמשה הראה להם כל מיני הרצאות, כלום! גם הדיבור המינימלי מקשר אותך לשני, גם זה לא היה לו בצורה מושלמת. כבד פה וכבד לשון משה רבנו. פסח זה להודות לשם. מה היינו, מה נגאלנו. זה ההודעה, סוד ההודעה. היהודי מודה לשם על הכל. ותראו מה כתוב. תראו בגש פסח, ככה. אמר בלעזר בן עזריה. כך התיישבו כולם, כל החכמים. אמר בלעזר בן עזריה. הרי אני, כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה פירוש? יש מחלוקת, האם להגיד, להזכיר יציאת מצרים בלילה לא. ביום. לא זכ... אין לי ראיה, לא זכיתי שתאמר. עד שדרשה בן זומא, איזה חכם אחד, הביא ראיה, פסוק בתורה. הביא ראיה שמזכירים את יציאת מצרים גם בלילה. שנאמר, למען תזכור את יום, צאתך מצרים כל ימי חייך. מה זה כל ימי חייך? ימי חייך ימים, כל הלילות. מה כתוב בגמרא? מה הוא אמר? הרי אני כזה אדם גדול, ולא זכיתי להביא ראיה עד שהביא ראיה בן זומא. מה כתוב כאן? רבותיי, מי הוא היה? רבי אלעזר אלעזר היה אדם קודם כל, הגמרא אומרת שהוא היה מיוחס. דור עשירי לעזרא הוא היה. לא פשוט, דור עשירי לעזרא היה... היה לו יחוס גדול, יחוס אדיר היה לו. שנית הוא היה עשיר מאוד, הגמרא אומרת שהיה מעשר כל שנה 12,000 בהמות למעשרות. הוא עשיר היה, מה זה? גאון בתורה, מלא תורה יש לו, יחוס עצום, יחוס אדיר. עשיר מופלג, הכל היה לו. יותר מכך, הגמרא אומרת, היה פעם ויכוח בישיבה, רבן גמליאל, היה ויכוח בישיבה, והוא היה נשיא עם ישראל. החליטו להוריד אותו מהנשיאות, והוא היה נשיא. אין נשיא בישראל. את מי ישימו? רבי עקיבא, אין לו יחוס, כן? את מי ישימו? החליטו לשים ולמנות את רבי אלעזר בן עזריה כנשיא בישראל. היה לו בעיה?
הוא היה צעיר ב-17 שנה, 17 היה צעיר. 18 שנה, צעיר מודק, צעיר. אמר לי, אשתו, מה את אומרת? כולם הצביעו שאני הנשיא בעם ישראל, בקום רבן גמליאל. אסכים או לא אסכים? אני נראה צעיר, זקן שחור, כולם זקנים כבר. אגב, התייעץ עם אשתו. למה אשתו התייעץ? למה אשתו התייעץ? זה נשיא, תקפוץ על המציאה. כמו המפרשים, אדם שהוא נהיה, יש לו משרה גבוהה, כבנשיאות, הוא עסוק בציבור, זה יכול לפגוע באשתו, אולי בבית פחות, כן? לא יראה אותה הרבה זמן. היא תיפגע, מי אמר שהיא מסכימה לכך? מה את אומרת? אמר לו, תראה, תראה, תשתמש בכוס של מלך יום אחד, גם מתאים לך, כדאי לך. אבל אמר, אני לא יכול להיות, אני נראה צעיר. כתוב בגמרא, קם בבוקר, קם בבוקר, רואה בראי, צמרו לו 18 שערות לבנות. מן השמיים הסכימו איתו, הסכימו איתו. הוא נהיה נשיא בעם ישראל. אדם כזה גדול, כזה ענק, יחוס ועשיר, נשיא בישראל. והוא אומר, כל הגדות שלי, אני רוצה להביא ראיה של להזכיר את יציאת מצרים בלילות. אין לי ראיה, אין לי ראיה, אני לא יכול להגיד, אין לי שום ראיה, לא מכלום. מי דרשה? מי יכול להביא ראיה? בן זומא. מי זה בן זומא? הגמרא אומרת, אפילו לא נקרא רבי גם כן. הוא לא הוסמך לרב גם כן. אדם היה צעיר, לא הוסמך לרב. להגיד לך דבר אחד, אם בוא העולם רוצה, לא היחוס שלך, לא העושר שלך, לא הכבוד שלך, אם בוא העולם רוצה להראות לך, אדם פשוט יכול להגיע לכל. זה הגדה אומרת. אל תחשוב שאתה לא מסוגן, ואתה לא יכול. השני יכול. מי הוא השני? עם החוכמה של בורא עולם, אז אין שום יחוס שיכול לבוא נגד. רבותיי, זה נקרא סוד הקרבה לשם. מי שמסתכל, אתה רואה עשירים, זה יש לו, זה אין לו. איך מסתכל גדול, אמיתי, על בן אדם? בא אליו, היום, טוב לאדם. איך העולם? זה כבד. האדם הזה הוא כבד. מה זה כבד? לא שמן, מה זה כבד? הוא אומר, יש לו מלא כסף, נכון? תשאל רבותיי גדולי ישראל, מה דעתך עליו? הוא יודע את הש"ס בעל פה? הוא יודע איזה גמרא בעל פה? מה זה כבד? הוא קל כנוצא אפילו. מה זה? יש לו כסף? מה זה יש לו? זה שלו? זה לא שלו. רבותיי, מה יש לך שלך? מה שלך? מה אתה? לא מה יש לאחרים. מה יש לך? זה מבט. זה מבט אמיתי, מה יש לך, לא מה יש... הכסף זה לא שלך. פעם הגיע לחוץ לארץ, אחד הרבנים, אחד מגדולי ישראל, קראו רבו רובר. אז הוא הגיע לאמריקה, הגיע שם, כל התלמידים שלו שלמדו אותו בעבר, באו מסביב. אחרי תפילת שחרית, אומר שלום עליכם, אומר לאחד האנשים, התלמידים שלו, נו, מה נשמע אצלך? אומר, ברוך השם, מצוין, מה נשמע אצלך? אמרו לו, הרב, אני באתי לאמריקה, אני זכיתי לפתוח מפעל לחולצות, זה להיט, אני מרוויח הרבה הרבה כסף. טוב, תהיה בריא. למחרת שוב פעם, עוברים לפניו. עוד פעם אומר לו, מה נשמע אצלך? אומר לו הרב. אולי הרב שרח מתמול, כן? מספר לו שהוא מפעיל חולצות. חולצות, מרוויח. יום שלישי עוד פעם, מה נשמע אצלך? כבוד דקה קטנה, כבוד הרב, אני לא מבין. אתה פעמיים, מה אני עושה? מה אתה שואל עוד פעם? הוא לא רב, תשמע, אני שואל, מה נשמע אצלך? אתה אומר לי שלך חולצות, מרוויח. הכסף זה שלו, לא שלך. זה מה נשמע אצלו. מה אתה משמע אצלך? מה אתה לומד, איזה גמרא אתה לומד, איזה הלכה אתה עוסק. תגיד לי, מה נשמע אצלך? מה זה אצלך? מה אתה עוסק, לא מה יש לו. אתה אומר לי, אתה עשיר. עושר זה לא שלך, זה מה נשמע אצלך. אני שואל, מה נשמע, מה אתה עושה בדיוק, רבותיי? זה מבט על החיים שלנו. אתה רואה רופא. רופא שיודע את המחלות. הוא מכיר אדם הזה, יש לו מחלה בפנים, השם ישמור. הוא בא אליהם עניבה, ותיק אותו חולה. אופי יודע, הוא מסכן, הוא נראה חיצוני. יבוא אדם עם מכנסיים קצרות, כן, עם, יודע, עם סנדלים, והוא בריא. זה נקרא בריא. זה נקרא, רבותיי, לדעת, להסתכל. אדם, כי יקריב מכם קורבן לשם. תתקרב אליו, תתייחס אליו. תראה את החיים אחרת, תראה את כל החיים שלך נראים אחרת. השלום בית שלך נראה אחרת. החגים נראים אחרת.
הכעס נראה אחרת, הכסף נראה אחרת, העולם שלך נראה אחרת. אתה לא תאמר לאף מקום, אדם כיחיד מכם. ושני דבר אחד רבותיי, שכל מה שנעשה אנחנו, כל מה שנעשה אנחנו, שנשתדל לקדש שם שמיים, שלא יגידו, תראה הנה, תראה הנה, האדם הזה למד תורה, תפלל, תראה אדם הזה איך הוא מתנהג, הפוך, באכילה שלך, בדיבור שלך, כמה חשוב לאמץ שכל שבת, לקרוא בשבת פעם אחת, לא פעמיים, סודה אחת, לקרוא לקראת הרמב"ן, זה דבר נורא חשוב, לקרוא בשולחן, אגב זה סגולה לפרנסה, זה כבר דבר טוב, מה הפרנסה? שידבר, תקראו את הרמב"ן, הוא כותב, הוא כותב לבן שלו, ואני מבטיח לך, ביום שתקרא את זה יענוך מן השמיים, הרמב"ן כותב לבן שלו, לקרוא בשבת, יהיה את הרמב"ן, זה מודפס בכל מקום, לקרוא, גם מה שתקרא, בכל רם, לא בשקט, כן? תראו כמה זה מוסיף לאווירה של הבית, מה זה ענווה, מה זה דרך נכונה, רבותיי, מה זה אדם אמיתי, איך אדם צריך להתייחס? זה כדבר כל דרך בנחת, לכל אדם, לכל אדם, לכל אדם. מי שקרוב אליו יתברך, מי שקרוב לשמש, אז הוא רואה כמה שיש לו אור עדיין, הוא צריך הרבה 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 תיקון. מי שרחוק זה אחרת. שנשתדל להגיע למצב, ברוך אלוהי שמעון משטח. רבותיי, כמה היום אנחנו צריכים רחמי שמיים? כמה צריכים, כמה צריכים? כמה צריכים? איזה בעיות יש? איזה בעיות? שמישהו יציל. שתפרוי. פה מחלות, פה תאונות, פה העולם גועש ורועש. העולם מחפש אותנו שאנחנו נתקרב אליו, מתקרב. מה אני יכול לתרום? מה אני יכול לתרום? ככה, לכלל. אדם כיקריב, אבל מכם, כל אדם כפרט, אבל יחד ככלל. מה? הבטרנות. הדרך ארץ. קרבה לשם. רבותיי, זה נקרא בית המקדש. ככה אדם מגיע לבאר את החמץ, את החמץ, את החמץ. איך פעם מישהו אמר? חמץ ומצה זה אין הבדל ביניהם, אותו קמח, אותו קמח ומים. מצה זה לא יהלומים, זה יהלום, אבל זה עשוי מיהלום מקמח, כן? זה קמח ומים. רק זה תופח וזה לא תופח, זה ההבדל. חמץ, קודם חטא ממצדיק. חטא. מצה ממצדיק ה'. שתי יש ממצדיק, משתי. במצה יש ה'. הבדל בין ה' לחטא זה שלוש, נכון? מצה זה ה', ממצדיק ה'. חמץ זה חטא, עוד שלוש זה נהיה חטא. מה ההבדל בין, מה השלוש האלה שמפריד בין מצה לחמץ? מה השלוש דברים שמפרידים? הקנאה והתאווה והכבוד. הופך את המצה לחמץ. אם אדם יש לו קנאה, תאווה, כבוד, הופך את המצה הקדושה לחמץ גמור, זה הכל. פשוט לא יודע. צריך להיזהר, ככה לדעת, את החמץ יבהר מאיתנו. השם יעדור שנזכה לך, שנעשה רצונו כרצונו. ונזכר לעוד רב שלם, ואז נזכר לגאולה שמה, בני בית המקדש, בקרוב בקרוב, השתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן.